ערב טוב, חברים. בואו, תתקרבו אלינו קצת. יום חמישי, קצת אחרי השעה 21:00, בזמן שרובנו מתפנים להכנות לקראת השבת, כ-400 שוטרים, לוחמים ומתנדבי משמר הגבול נערכים למבצע לילי בנגב. הפעילות פה בדרום, כפי שאתם יודעים, היא 24/7. לא עוצרים, לא בשבתות, לא בחגים וגם לא בימי חמישי. יש לנו שני יעדים שהם מקבילים, מפריד ביניהם בסך הכל בית אחד. משפחה בעייתית, אתה מכיר אותם? ידוע, כן. יש במידה ואתה רואה שמשהו מתחמם שם, לפעול בחוזקה. הנושא של המשילות, שהמילה הזאת כבר הפכה להיות שחוקה, אתם מכירים אותה. אין דרך להילחם בה, אלא אם כן אנחנו נהיה בשטח. במהלך הערב, כשהכוחות נערכים, דיווח בזמן אמת על אירוע. יש לנו כן. אירוע אמת של גניבת טרקטור לא חקלאי שופל, בקיבוץ נחל עוז. אנחנו בקשר עם הצבא, ארבעה צוותים שלנו, עם האודי שנוסע לשם. חבר'ה, תהיו איתי שם בסוף. אלו אנשי הימ"ס, יחידת המסתערבים של מג"ב, בראשם דלת, מפקד הצוות. מוכנים? אנחנו בנסיעה ליישוב הרוער בעקבות מידע מודיעיני על נשק במתחם של אחת המשפחות. מתג 2 כבר בצומת שמאלה, מתג 1 אתה מדווח לי. אנחנו נכנסים לתוך בתים של מחוללי פשיעה, שיש מידע לגביהם שיש אמל"ח. וזה חלק מהרעיון, להגיע בצורה סמויה עד לאותו יעד, בלי להעלות חשד. אנחנו לפני פרוק, להיות מוכנים. זה הבית? פעל, פריקה. הלאה. קח את השמאל, קח את השמאל, קח את השמאל. צמצם לפה, צמצם לפה. משטרה, קום חביבי. שניים איתו, כל השאר איתי בו. איך קוראים לך, בחור? אתה בעל הבית פה? כן. איפה התעודה שלך? תעוד אחורה. אמא, כן. הרביצו לך, מי שהרביץ לך? לא הרביצו לו. אמא, שומעת? כן. בסך הכל אמרו לו לשבת על הקרקע. יש לך תעודת זהות? לא, אין, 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 הוא ילד, ילד. שחרר את הילד, הלאה, סע. עם כ-30 צווי חיפוש ליעדים, בתים וחממות, המטרה למצוא נשק, סמים, תחמושת, שוהים בלתי חוקיים וסיינים שפועלים במרחב הגדול הזה. מבחינתכם, מציאה של נשק אחד אפילו, זה שווה בעצם את היציאה הזאת? חד משמעית, ברור שזה שווה את זה. אותו נשק שראית אותו בטיקטוק, שיורה בכבישים כנראה. זה אותו נשק שעשה פיגוע אולי. עכשיו אנחנו בשלב האחרון. מנסים למצוא את האמל"ח. שלב החיפוש. זה מחט בערימת שחר. תסתכל, אתה רואה. אחרי שהכוחות יפתחו את היד, אלכסה הכלבה מתחילה לחפש. במידה ואתם לא מוצאים פה איזה משהו, זה מעזב אתכם, או שאתה אומר, וואלה, זה אותה עבודה. בעצם העובדה שהגענו לכאן, כנראה שיש דברים בגו. ולמצוא זה עניין של המון מזל גם לפעמים. עוד? אם יש נשק, לא נותנים כל לחפש. יש לך עימותים ובלגן. כן, הבנתי. בדרך כלל יש עימותים? אם יש כלי, כלי יש פה בקצה. כן, אם אין כלי, כנראה אנחנו לא באזור. פשוט מאוד. אז עבודה די סיזיפית, העבודה שלכם כאן. הסטטיסטיקה אומרת חיפוש 1-13. אוקיי. אתה צריך לעשות 13 חיפושים כאלה בשביל להביא כלי. עם הסטטיסטיקה הזאת, כוחות מג"ב צריכים להתמודד. אנחנו עושים המון, בוא נגיד. יש הרבה תוצר, למרות שאולי, אתה יודע, תושב הקטן בסוף לא מרגיש את זה כל כך, ואני רואה את זה. תושבי פתחת ניצנה. מה עשו בגנבות? ולמרות תגבור הכוחות, אמש, תושבים בדרום, הקימו בצומת קציות מחסומים מאולתרים ללא אישור המשטרה, בגלל אובדן המשילות לדבריהם. הבאתם אותנו, המדינה הביאה אותנו למקום הזה. לא ייתכן שאני לא ישן בלילה, לא ייתכן שיהיה פה אונס ברגע שנכנסים לגנוב טנדר, לא ייתכן. עבור. תזמינו מסוק למקום לביצוע סריקות. זה חם, יש מצב שמי שגנב אותו עדיין מסתתר שם. השלל שנתפס במהלך המבצע, בין היתר רימונים, דירת הימורים וחממות סמים, עם סמים במשקל של 210 קילוגרם.
רגע לפני שדלת מקפל את הצוות, השוטרים מוצאים נשקים בקומה השנייה. מה אתה אומר? תפסו שתי נשקים, אבל איירסופט. כן. מה עושים עם זה? זה של נשק? מה פתאום, אני רוצה לראות אם זה מוסד. אם עכשיו הייתה ידיעה, היום בבוקר. מהיום בבוקר עד היום בלילה, עברו כמה שעות. יש זירות של נשק הזה הזו. אנשים מציירים לעצמם סיטואציות שאנחנו נכנסים עכשיו לכפר ומרוקנים ממנו את כל הנשקים, זה לא קורה. אבל המטרה פה היא אחרת. המטרה המרכזית היא לתת תחושת ביטחון לאזרח. אחרי שמתברר כי מדובר ברובי דמה, דלת סוגר את האירוע. יאללה, נראה לי שסיימנו פה. נכון? סרפרו הכל אחר. בינגו לא היה הפעם, אולי בפשיטה הבאה.